שלום לכולם, כאן שלומי קינן. לפני שממשיכים, זכרו לעשות סאבסקרייב לערוץ וללחוץ על נוטיפיקיישנס, זה עוזר לקידום הערוץ וכך גם תוכלו לדעת מתי אני מעלה תכנים חדשים. זה קורה כל שבוע, שבועיים בערך. כמו כן, אנא עשו לייק לסרטון בו אתם צופים עכשיו, זה מסייע מאוד לאלגוריתם של יוטיוב להפיץ את התכנים האלה הלאה לעוד אנשים שמעוניינים ואוהבים לראות את זה. לינק לתמיכה בערוץ, קישורים לפודקאסט קלאסי קינן, לקבוצות הרלוונטיות בפייסבוק, וגם מומלץ במיוחד הקורסים הדיגיטליים, נמצאים למטה בתיאור של הסרטון. בקיצור, עשו סאבסקרייב, עשו לייק ותמכו בערוץ באמצעות הקישורים בתיאור של הסרטון למטה ביוטיוב. המשך צפייה מהנה. בטהובן הוא אהוב עליי מאוד, וההירואיקה ספציפית אהובה עליי מאוד גם. זו עוד אחת מהיצירות לצידה של הסימפוניה התשיעית, שהיא סמל עצום, וגם היא במקומה בהיסטוריה של המוזיקה, הוא מקום חיוני ומאוד מאוד חשוב. היצירה נמצאת בצומת מאוד מעניינת, מהרבה מאוד בחינות, לא רק אישית של בטהובן, שגם זה אנחנו מיד ניכנס לעניין האישי של בטהובן פה בהירואיקה, אבל אחת השאלות הכי נפוצות, נגיד במוזיקה, לא בדיוק שאלה, אבל סוגיה במוזיקה, זה על בטהובן, האם הוא מלחין קלאסי או מלחין רומנטי. זה באמת שאלה קשה, ואין לה בדיוק תשובה חד משמעית. בטהובן הוא בדיוק בין לבין, הוא הגדיר בעצם את התקופה הרומנטית ביצירה שלו, את אותו מעבר בין התקופות. אז בטח שהסימפוניה התשיעית נשמעת באמת יצירה ענקית ורומנטית. ההירואיקה היא הראשונה שנשמעת יצירה ענקית ורומנטית. זו הסימפוניה הרומנטית הראשונה, בלי קשר להאם בטהובן הוא מלחין קלאסי או רומנטי, זו הסימפוניה הרומנטית הראשונה. אין בכלל שאלה כאן. זו יצירה תוכניתית, אנחנו תכף נראה. יש לה מסר מובהק. תכף נראה השאלה, איך מוזיקה יכולה להיות על משהו? כן, זה מוזיקה על משהו. כבר זה, רומנטי, מוזיקה תוכניתית. היצירה היא לוקחת 50 דקות. שום דבר לפני זה, או אחרי זה, עד התשיעית של בטהובן, ועד הרומנטיקה לא לקח 50 דקות, רחוק משם, חצי שעה אולי מקסימום, זה סימפוניה. השנייה של בטהובן, נגיד, 50 דקות? הפרק הראשון 17 דקות. סימפוניה של מוצרט שלמה היא 17 דקות, חלק מהן. אז הממדים הם רומנטיים, וגם בטהובן אחר כך, 4 ו-5 הם הרבה יותר קצרות, הן יצירות שהן מצלצלות שוב, אולי קלאסי. זאת רומנטית. רומנטית במפגיע, יש לה אמירה, יש לה מסר, היא גדולה מאוד, היא רחבה מאוד, והיא עם המון המון חידושים. זו באמת לא סתם סימפוניית המהפכה, שמיועדת לדבר על המהפכה, היא עצמה היא מהפכה במוזיקה. ובהרבה מובנים זו מהפכה יותר גדולה אפילו מהתשיעית שדיברנו עליה. שתיהן מהפכות ענק, אבל גם זו לא נופלת מהמהפכה ההיא. עכשיו בואו נראה, יש פה נסיבות באמת רציניות מאוד שגרמו לבטהובן לעשות את אותה מהפכה. הדבר לא קרה סתם. בטהובן, ההירואיקה היא מייצגת את תחילת התקופה שאנחנו קוראים לה התקופה השנייה של בטהובן, תקופה יצירתית מדהימה שלו. זו הסימפוניה השלישית, יש לנו אחר כך, אנחנו זוכרים, 5, 6, 7 יצירות מדהימות, כל התקופה השנייה, קונצ'רטו לפסנתר, 4 ו-5, דברים נהדרים של בטהובן, עד שקונצ'רטו לכינור. גם בתקופה הראשונה, בטהובן כבר יצא, הוא מלחין את ההירואיקה שהוא בעצמו כוכב על בווינה. הוא מילא את החלל העצום שמותו של מוצרט הפתאומי הותיר שם, גם בתור וירטואוז פסנתר מוביל, הוא היה פשוט הווירטואוז הכי מבוקש של הכלי בווינה, וגם בתור מלחין. הסימפוניות הראשונות שלו, היצירות שאנחנו עד היום מאוד אוהבים, כמו הסונטות אור הירח, הפתטית, הקונצ'רטי לפסנתר 1, 2 ו-3, כל אלה לפני כן לתקופה הראשונה, בטהובן הוא כבר כוכב בווינה. כוכב על בווינה, ורק הוא יודע שהוא מתחרש. אף אחד לא יודע את זה, כי הוא לא יכול לספר את זה בכלל. אם הוא מספר שהוא מתחרש, הוא מאבד את עולמו. מי יעסיק מוזיקאי חירש? הוא יודע את זה. אז הוא החליט להתאבד, וכתב צוואה, או אנחנו קוראים לזה צוואה, זאת מילה מנומסת, זה מכתב התאבדות. ההירואיקה היא באה משם, בטהובן מתחרש, מאבד את שמיעתו, מבין שזה חסר מרפא, וברע לו מחליט להתאבד, וכותב כבר את המכתב התאבדות, למשפחתו אני אראה מעט מזה, מצאתי תרגום לעברית,
מומלץ באתר שנקרא מלודיה, תרגמו את אותה צוואה לעברית, אז פה יש תרגום לעברית פשוטה של הצוואה הזאת, אפשר לקרוא את כולה. ואני אראה רק מעט, פשוט להבין עד כמה זה נוגע ללב, ועד כמה הסיטואציה של בטהובן היא באמת סיטואציה אנושית, פשוט קשה, בלתי אפשרית, אני לא יודע איך אפילו לתאר מה שהאדם אמור לעמוד בפניו. או אתם שחושבים או אומרים שאני מרושע, עקשן או מיזנטרופי, כמה שאתם טועים, אינכם יודעים את הסיבות הנסתרות למה שאתם חושבים שאתם רואים. מילדות ליבי וראשי נטו לרגשות עדינים של רצון טוב. הייתי אף להוט מאי פעם להגיע להישגים גדולים, אבל הבינו שבמשך 6 שנים הייתי במצב נואש, מוטרד על ידי רופאים חסרי טעם, מרומה שנה אחר שנה בתקווה לשיפור. בסוף נאלץ להתמודד עם מחלה מתמשכת שהתרופה לה תיקח שנים או אולי לא תהיה אפשרית. אני שנולד עם מזג נלהב ומלא חיים, אפילו רגיש לתמורות שבחברה, נאלצתי מוקדם מאוד להתנתק, לחיות בבדידות, כשניסיתי לפעמים לשכוח את כל זה. כמה קשה נדחיתי מהחוויה העצובה הכפולה של שמיעתי הלא טובה, ובכל זאת לא יכולתי להגיד לאנשים לדבר חזק יותר, לצעוק, כי אני חרש. זה ממשיך, זה פשוט לבכות כשקוראים את זה, ובסוף הוא נפרד, הוא פשוט באמת נפרד מיקיריו. בואו מתי שתרצו, אפגוש אתכם באומץ, היו שלום ואל תשכחו אותי כשאמות. מגיע לי זאת מכם, כי בזמן חיי חשבתי עליכם לעתים, ועל איך לעשות אתכם שמחים, כך יהיה לודוויג ון בטהובן. זה באמת מסמך מהמרגשים, אני חושב. המסמך הזה שמור, כך זה נראה, זה בכתב ידו של בטהובן, באמת מקושקש. הוא למזלנו, למזלה של האנושות, הוא שמר את זה במגירה ולא עשה עם זה כלום. לא, הוא איכשהו הצליח למשוך את עצמו בסרוכים של הנעליים של עצמו ולהמשיך ליצור, אבל מה שהוא החליט מכאן זה הוא מרביץ לגורל בחזרה, והדבר הבא יהיה ההירואיקה. מי שהזמין את היצירה, הנסיך לובקוביץ', לא ידע שהוא מזמין את ההירואיקה, הוא חשב שהוא מזמין מהמלחין הפופולרי של וינה, ממשיך דרכו של מוצרט, את הסימפוניה הבאה. הוא ידע שבטהובן הוא קצת פרוע, היה לו רפיטיישן בכל זאת, אבל זאת מפלצת. הוא לא ידע שאת זה הוא עתיד לקבל. בואו נראה עד כמה זה מפלצתי. אני כמו בפעם הקודמת רוצה להיעזר פה בסרט נהדר של ה-BBC, ממש מומלץ, יש אותו ביוטיוב, אפשר למצוא אותו, פשוט לחפש BBC, הירואיקה ביוטיוב, לצפות בשעה ו40 משגעות של סרט. אני אראה 3 סצנות קצרות, בהתחלה, באמצע ובסוף, להבין את האווירה. ברקע, בטהובן מתחרש, אסור שידעו את זה, אז הוא מסתיר את העובדה הזאת. נפוליאון, בונפרט, בטהובן בינתיים מעריץ אותו. הוא חושב שנפוליאון זה המשחרר הגדול. המשחרר מהעריצות. ההירואיקה בעצם היא על נפוליאון. זה הרקע. אנחנו מתחילים את הסצנה בזה שמעתיק כתבים נכנס בחיפזון לחלק את התווים לתזמורת, והם כולם בהלם, הם לא מבינים מה הם מקבלים. הם לא ראו תווים כאלה מעודם. Most serene highness. We've been working round the clock. Stop. Bloody hell. We're ready, sir. צריך לגוע בו כי הוא לא שומע. My wife says it's about Napoleon. How may a piece of music be said to be about something? I've never seen anything like it. It may not be music at all. זה המזכיר האישי שלו, ריס, הביוגרף גם של בטהובן. הרבה ממה שאנחנו יודעים על בטהובן זה מריס. הדמות הוא שעומד.
I thought you lot were supposed to be good. It's off the beat, sir. And there's so many markings we can hardly read them. Gentlemen, it is our first attempt. Patience, please. זה לובקוביץ', הוא הזמין את העבודה. Sound rather fiendish. Rather difficult to play, don't you think? Violent. Needlessly violent. I've marked it exactly as I want it played. The marking here, you see, sforzando. Sforzando. A sharp attack to each note, Your Highness. I'm really hammering it. How modern. Look, my friend, you're trained to make a beautiful sound. But I don't want a beautiful sound. Elsewhere, yes, but not here. This is a summons, an imperative. Play me the first two chords. I want more intensity, more guts. Again, please. Don't be so tentative. Play louder. We never play louder than that. And some of it's hard to follow. It keeps changing. Yes, it changes. The mood shifts all the time. But are you telling me you can't play it? Not at all. Then play it for the love of Christ! Could we play it a little slower, sir? No. Not slow, urgent. לא סתם, הם לא הצליחו לתקן את זה. זו באמת יצירה שמההתחלה הייתה כתובה קשה. הסולם שלה למשל, מבמול מז'ור. כמעט כלום לא נכתב בסולם הזה. אני אומר כמעט, יצירות פה ושם כן נכתבו במול מז'ור. מכל מיני סיבות היסטוריות זה סולם קשה, שלא רגילים כל כך לא היו רגילים לקרוא את הסולם הזה, שכתבו את זה בהדפסה הראשונה של הסימפוניה, בסולם המקביל, מי שיודע תווים, רד דיאז מז'ור, במקום מי במול מז'ור, שזה היה להם יותר קל לקריאה, אבל אנחנו פשוט היום משתגעים לחשוב לקרוא את זה ככה. עד כדי כך זה היה משונה, אני פשוט אומר את זה למי שמבין עד כמה זה הזוי. אבל כן, זה היה להם ממש מוזר. ואנחנו רואים אם התקשו, התזמורת שמנגנת את זה בסרטון הזה של ה-BBC אגב, אפשר לשמוע את הקלטותיה הנהדרות, זה לא ההקלטה שאנחנו שומעים פה, הם הקליטו את זה חי, זו התזמורת של גרדינר עם ההקלטה המאוד מפורסמת הזאת. עכשיו, שווה אולי לפני שאנחנו נתחיל להיכנס באמת לפרק הראשון של היצירה, בואו נשווה רגע, הקלטה כמו של גרדינר עם כלי התקופה, להקלטה בת זמננו, וההבדל הוא, או להקלטה עם תזמורת סימפונית בת זמננו הכוונה, וההבדל הוא מדהים, הוא מאיר עיניים. אני מאוד מאוד אוהב את המחזור הזה של גרדינר, אבל בואו נגיד, זה לא הדרך השגרתית שבה מבצעים יצירה כמו ההירואיקה, תשמעו כמה זה מהר, וכמה זה נגיד קליל יחסית למה שאנחנו רגילים. כך נשמע גרדינר. 1, 2, 3. זו המהירות. נהדר, פשוט. ועכשיו בואו נשמע את קלמפרר. הקלטה גם נפלאה, קלאסית, נהדרת, אבל עם תפיסת עולם הפוכה, זה לפני שהתחילו לחקור ולחזור לאיך שביצעו את זה אז בתקופה, וזו הקלטה סימפונית נהדרת, מלאה, ותקשיבו כמה זה איתי, זה כמעט חצי במהירות. יצירה אחרת לגמרי, גם נפלאה. גם, מומלץ בחום, זה שתי חוויות שונות, תקשיבו גם לזה וגם לזה, זה פשוט נהדר. כל פרט אפשר לשמוע פה ולשים עליו עכשיו, את הלב הראוי, זה כל כך איטי וכל כך יפה. אז היום באמת בשביל איזשהו שביל ביניים וגם לעשות את הכבוד הראוי לעוד אחד מגדולי מנצחי בטהובן, הגיע תורו של קריין, גם בהירואיקה, הוא נהדר, ואחד היתרונות של ההקלטה של קריין, שבגלל זה בחרתי להשמיע אותו היום, קודם כל שהוא בדיוק ביניהם, שימו לב, זה שביל ביניים כזה יפה בין שתי ההקלטות ששמענו, קריין מבצע את זה ככה. זה גם מספיק גדול ומרשים ויפה,
גם מהיר ונמרץ, אבל לא יותר מדי. שביל בעיניים מאוד יפה הוא עושה את זה. אבל גם שמקובל היה, בגלל שבאמת היצירה הייתה כל כך ארוכה לזמנה, הפרק הראשון הזה הוא 17 דקות, אמרתי בהתחלה, 17 דקות זה המון, לא היו יצירות כאלה בכלל. בטהובן נותן מין אפשרות לחזור על האקספוזיציה, מה שנקרא. יש בצורות האלה, יש לנו את החלק שפותח את הסימפוניה, הצגת הנושאים, האקספוזיציה עם הנושא הראשון והנושא השני, בטהובן מאפשר לחזור על זה. אם חוזרים על האקספוזיציה, הפרק הופך להיות באמת 17 דקות. אז זה אופציונלי, לא חייבים לחזור על זה. מקובל ברוב ההקלטות לחזור, קריין משום מה הקליט את זה כמו שהיה מקובל עד המאה ה-20 לנגן את היצירה, בלי אותה החזרה. מדוע? כי פשוט זה יותר קצר, וגם להרצאה כמו היום, יותר יהיה, אני חושב, קל להשמיע את הפרק הזה בגרסתו היותר קצרה, בלי החזרה על האקספוזיציה, כי אחרי הכל כבר שמענו את אותה אקספוזיציה 3 פעמים. אז הגרסה הזאת גם יכולה לבוא נהדר כאן, וקריין בהקלטה הזאת הרי עושה את זה נהדר. אז קודם כל, בטהובן לא בא מחלל ריק. אני בעתיד מבטיח שאני אעשה הרצאה בפניכם על תולדות הסולם המעניין הזה שדיברתי עליו מי במול מז'ור. הדבר הזה, הפעמיים, מי במול מז'ור, שוב, לא צריך ללמוד מוזיקה, זה סולם שהוא סמל. מי במול מז'ור, מאז ההירואיקה, הפך להיות הסולם שמסמל יצירה הירואית. המלחינים שבאו אחר כך, כמו וגנר, כמו שופן, כמו סיבליוס, הרבה מלחינים השתמשו במי במול מז'ור, פשוט כדוגמת ההירואיקה, זה הסולם ההירואי. אבל זה לא התחיל מכאן. מוצרט עוד מתחיל בשובבותו, לתת למי במול מז'ור כל מיני מסרים מעניינים מאוד של הבונים החופשיים ותיאוריות קונספירציה מעניינות מהסוג הזה, אבל מוצרט באמת עושה את זה במוזיקה שלו. הסולם הזה מסמל גם משהו עבור מוצרט, ובאופן מאוד מעניין, אחת מהיצירות הגדולות ביותר של מוצרט, הסימפוניה ה-39, גם מתחילה במי במול מז'ור בצורה מאוד דומה, רק מה זו יצירה שבימי חייו של מוצרט גם לא בוצעה כנראה אף פעם, וכנראה שגם הסיבות היו שמי במול מז'ור זה מין סולם שלא מלחינים בו כמעט בכלל, אבל בכל מקרה, כך או כך, בטהובן, בלי ספק, מכיר את מוצרט מצוין, ומכיר את כל היצירות הסימפוניות של מוצרט, ולא סתם, זה מתחיל בסולם מי במול של מוצרט, שעבור מוצרט כבר מסמל משהו. עבור מוצרט זה לאו דווקא הירואיזם, אני מבטיח שאני אעבור על תולדות המי במול מז'ור ונראה גם מה זה אמר למוצרט, אבל זה נולד כאן ב-39 של מוצרט, שימו לב. לעומת בטהובן, שבקצרנות אופיינית, עושה מזה רק את זה. ובטהובן מיד מגיע לנושא הלירי שלו, מיד אחרי זה. מוצרט לוקח את הזמן עד שהוא מגיע לנושא הלירי הנהדר בסימפוניה שלו. ואז אחרי הרבה מאוד זמן, אנחנו מגיעים לנושא הראשי של הסימפוניה של מוצרט, ה-39, שברור, בטהובן, זה עמוד מהספר הזה. אז אהבתו של בטהובן למוצרט, ושל בטהובן לבאך, ושל מוצרט לבאך, ידועה, מוכרת, ותמיד יפה למצוא את ההשפעות הנהדרות האלה, והתייחסות הגומלין של מלחין אחד לשני, במקרה הזה, הסימפוניה 39, חלילה קסם, רמז, ספוילר, למפגשים הבאים, וההירואיקה. מי במול מז'ור? לפנים, סימפוניה הירואית, שיהיה קשה לנגן אותה. זה בסדר, כבר ראינו שבטהובן אוהב לעשות את הדברים האלה. הקושי לא נגמר כאן. הפרק הראשון כולו, כתוב באופן מאוד מבלבל לכל מי שאמון על הצורה עד הנקודה הזו בזמן, ואני פשוט, בלי להיכנס יותר מדי לפרטים מדוע הוא מבלבל, רק תראו ותעריכו את הסיבוך. יש לנו כל מיני עניינים מאוד מוזרים של קצב, של סינקופיישן. אנחנו יודעים שאצל בטהובן, קצב זה דבר מאוד חשוב. אבל פה הוא לוקח את הקצב, את חשיבותו של הקצב, לממדים חדשים לגמרי של מה שנקרא סינקופיישן. סינקופיישן זה משהו שהוא ספירה אחת על ספירה אחרת, וקשה מאוד לדעת איפה אנחנו נמצאים בקצב. זה משהו שלמנצח מול תזמורת מאוד קשה להסתנכרן, ואנחנו
נגיד רואים ושומעים על הביצועי הבכורה של היצירה, שהיו מאוד קשים, בדיוק במובנים האלה, התזמורת לא ניגנו אחד עם השני, בגלל שהם לא ידעו איפה הם בקצב. שימו לב כמה זה קשה, כמו החלק הזה לפני חלק הפיתוח של הפרק הראשון. כמה קשה לספור אותו. המשקל הוא 3 רבעים, אני אספור את 3, אבל תנסו לדמיין כמה קשה בעצם, אם אני לא סופר, לדעת איפה אנחנו נמצאים. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. זה פשוט לא יאמן. היצירה כל כך מוכרת, שאנחנו כבר שכחנו כמה זה קשה. אבל עד היום, זה מאתגר כל תזמורת. לא משנה. אז נכון, זה לא סטרווינסקי, זה יותר מוקדם, ועדיין הדברים האלה הם מאוד מאוד חדשניים ומאוד קשים לתקופה, ומבחינה מבנית, בטהובן עושה פה שלל תרגילים דומים, שאנחנו פשוט, תוך כדי האזנה לפרק, אני אגיד, הנה, תראו איזה תרגיל, תראו מה הוא עשה פה, מה הוא עשה כאן, איזה דברים יפים בטהובן עושה, תוך כדי הפרק הראשון הבאמת מדהים הזה של ההירואיקה. אנחנו נתחיל, נושא ראשון, נהדר של הפרק. נושא ראשון. שוב אני אגיד, ההקלטה שאנחנו שומעים, קריין, יש לו 3, זו השנייה שבהם, עם דויטשה גרמופון, עם ברלינר. כבר, סינקופיישן, זה מרומז, זה עדיין לא מאוד קשה, אבל עוד מעט זה יסתבך. ונושא שני. יפהפה לא פחות. נזכור, נושא ראשון, נושא שני. בצורת סונטה, עד כה יש לנו בסימפוניה שכתובה בצורות האלה, 2 נושאים. נושא ראשון ונושא שני בחלק הפיתוח, שאחר כך, באקספוזיציה, בפתיחה, ואחר כך חלק הפיתוח לוקח את 2 הנושאים האלה ובאמת מפתח אותם. פה אנחנו נראה עוד מעט שבטהובן משחיל נושא שלישי באמצע חלק הפיתוח. עוד פעם, דברים שלא נעשו ולא חשבו עליהם אפילו לפני כן, והם נהדרים. אנחנו עוד נראה את זה. בינתיים, זה במובן הזה, זה די פשוט. היה נושא ראשון, נושא שני, עוד מעט יבוא חלק הפיתוח. סליחה. ועכשיו אנחנו מתקרבים, שימו לב, מתקרבים לאזור הסינקופציה, הסינקופיישן המאוד קשה הזה שאמרתי קודם. נסו לספור את זה, אני עכשיו לא יעזור. תנסו להבין איפה אתם נמצאים על הקצב. מתחילים 1, 2, 3, 1, 2, 3. נהדר. זה פשוט נפלא. ובטהובן הרוקיסט הראשון. ברור. אלה אנרגיות של רוק. ואנחנו נכנסים עכשיו למשהו שנשמע כמו חלק פיתוח, אבל הוא לא. הוא מתחיל את הנושא ולא ממשיך אותו. שימו לב. לא. עוד משהו אחר. זה היה כאילו. בקודים המקובלים של הסוגה, נכנסנו לחלק פיתוח, זה כן חלק פיתוח, אבל הוא לא נשמע כל כך ככה. ותכף כשזה נכנס לחלק הפיתוח, בעצם זה החצי השני של המוטיב, מאמצעו. שימו לב, עכשיו. זה החצי השני של הנושא הראשון. אני מסביר את זה, פשוט שנבין עד כמה היצירה מורכבת, יחסית לכל דבר שהעלו על הדעת לפני כן. המבנה הזה הוא מדהים, עובד כל כך טוב.
אבל כל כך מורכב. ואנחנו שומעים כמו חלק פיתוח סימפוני, באמת בטובני, כמו שצריך, שני הנושאים אחד על השני בכל מיני צורות נהדרות, הם מנגנים זה על זה, זה בתוך זה, זה אחרי זה. עכשיו שימו לב, אנחנו ניכנס שוב לחצי השני של הנושא הראשון במקום להתחלה שלו, ועכשיו בטהובן באופן מאוד מפתיע בסימפוניה, לפחות בשלב הזה, יפצח בפוגה. פוגה, משהו מהברוק, מבח, שלא קשור לפה, אבל זו פוגה, מה שנקרא פוגטו, קטע בתוך סימפוניה, שימו לב. עכשיו, יהיו עוד כמה קטעי פוגטו כאלה במהלך הסימפוניה. זו לא הפעם היחידה שבטהובן עושה את זה. ובמהלך הרבה מאוד יצירות נוספות של בטהובן, הוא גם מכניס את הדברים האלה. טכנית, זה מאוד קשה פוגטו. בטח, קונטרפונקט עילאי שבטהובן מגיע בסופו של דבר לרמות שדומות לבח, וכבר מפגין לזה כאן. ושימו לב לדיסוננט המאוד חריף שקורה עכשיו, גם, רק בהירואיקה. ונושא חדש, שלישי, יפהפה, צץ לנו באמצע חלק הפיתוח, פותר את הדיסוננס. גם נושא שלישי שצץ באמצע חלק הפיתוח, לא קרה לפני כן, והנושא השלישי הזה, בסוף, במה שנקרא חלק הרקפיטולציה, יהיה כאילו חלק משלושת הנושאים. יופיעו לנו נושא ראשון, שני ושלישי, כאילו שזה התחיל וכלל אותו. אבל הוא לא הוצג עד הרגע הזה. בנייה נהדרת. אז שימו לב, עכשיו יש לבטהובן 3 נושאים מלודיים נהדרים לשחק איתם בחלק הפיתוח הזה, אז הוא משתמש בהם. ואכן, חלק הפיתוח הזה כל כך ארוך, הוא באורכו בערך חצי מהפרק? רבע לפני ורבע אחרי? עצום יחסית לחלקי פיתוח לפני כן. רוב הפרק הוא חלק פיתוח. ועכשיו תכף מגיע עוד רגע מאוד מפורסם בתולדות המוזיקה. הרגע שבו בחזרה הגנרלית, אותה חזרה שאנחנו רואים ב-BBC, בהמחזה, אצל לובקוביץ', נגן הקרן ניגן נכון את הכניסה המאוד מטעה, שנשמעת כאילו שהיא לפני הזמן. וכעסו עליו שאר הנגנים שהוא טועה, כי זה נשמע כל כך שגוי. אבל בטהובן כתב את זה ככה. הנגן צדק. כניסה שהיא לפני הזמן, שימו לב. ורק פה, זה הרקפיטולציה. שוב, אני חוזר ואומר, לבטהובן היה הומור. גם פה, לא תמיד אנחנו אומרים הומור על הדברים הכאילו גדולים האלה, אבל לגמרי. ואם עוד בדיחה קטנה, זה נשמע כמו רקפיטולציה, כאילו חזרנו לנושא הראשון, אבל בעצם בטהובן פה עוד משחק קצת, הוא עוד הולך, הוא לא ממש חזר אליו באסרטיביות, והרקפיטולציה בעצם מתחילה רק תכף, עכשיו. עכשיו בעצם זה קורה בגדול כמו שצריך פה.
נושא שני, אנחנו מכירים את הנושאים האלה, וכולם כבר חברים טובים בשלב הזה. כל כך יפה וכל כך חזק. באמת, דרמה מוזיקלית, איך מוזיקה יכולה להיות על משהו. אז לובקוביץ' באמת לא הזמין את היצירה הזאת. אותה חזרה שה-BBC מראים לנו כל כך יפה, היא אירוע היסטורי אמיתי. אנחנו לא יודעים בדיוק באמת, תכף אנחנו נראה את היידן מבקר שם, אם היידן באמת אמר את מה שהוא אמר באותה החזרה, אבל אנחנו יודעים שהיידן היה נוכח בחזרות כאלה, בקונצרט הפרטי לפטרון של היצירה בארמון שלו, לפני ביצוע הבכורה בווינה. כל התיעודים אומרים על ההלם המוחלט שכל מי שהיה מעורב באותם חזרות, זאת לא הייתה אחת, היו כמה. היו בהלם מהמוזיקה. אבל היצירה כל כך חזקה שזה הצליח. אמנם לובקוביץ' לא ידע שהוא עתיד לקבל את המפלצת הזאת, אבל בסופו של דבר זה היה ניצחון גדול מאוד של בטהובן, וההירואיקה היא הייתה הצלחה ענקית. ברור. אני מתנצל בשם החתול, הוא אוהב את המוזיקה. ואנחנו זוכרים, הוצג לנו גם נושא שלישי בחלק הפיתוח, ואמרנו, הוא חוזר גם כאן, גם ברקפיטולציה, אז הנה אנחנו מקבלים עכשיו את אותו נושא שלישי נהדר. וברור, הנושא הראשון, החזק, שהתחיל את היצירה, הסולם בסולם מי במול מז'ור, הולך להיות גם הנושא שמתחיל את הקודה, ונכנס לנו ומסיים את הפרק הבאמת חזק ונפלא הזה, שפשוט הפך את העולם, אין מה להגיד. שומעים? הנושא הראשון. להסיר את הכובע גם לקריין על הנגינה הזאת ולתזמורת לברלין. הקודים של התקופה חייבו למחוא כפיים עכשיו, אחרי כל פרק כזה. לכן הפרקים נגמרו כך, הפרקים הראשונים.
כולם מחאו כפיים בסוף הפרק הראשון, אם הם מתלהבים, וחבל אולי שהנוהג הזה לא קיים יותר, כי זה ממש מבקש למחוא כפיים. יש משהו לא טבעי בזה שהקהל נשאר יושב כשפרק מסתיים ככה. אבל בכל מקרה, כן, מחאו לבטהובן כפיים, ובואו נראה מה קרה באמת אחר כך. יש לנו את הפרק השני, ודאי שבהרצאה כמו היום לא נוכל לשמוע את כולו, יש בתוכו פוגה נפלאה, האזינו לו, זה מרש אבל, בטהובני, מאוד מפורסם שגם לתוכו הוא מכניס פוגה. באמצע אמרנו, יש כמה פוגות כאן, והפוגה הזאת של בטהובן כאן יש לה המון רגש מתפרץ החוצה, שהרבה פעמים, שוב, הקטע הזה מהסימפוניה, מהפרק השני השקט, נמצא בקולנוע, בדיוק בהקשרים האלה, של להשמיע את האבל, את אותה פוגה עצובה. האזינו לזה, מקוצר זמן אנחנו לא נוכל לשמוע את כל הפרק, אני אשמיע רק את אותו רגע של פוגה, שפתאום מתחיל בחלק הפיתוח של הפרק השני, נשמע רק דקות ספורות מתוכו מקוצר זמן. אנחנו שומעים מאמצע הפרק השני, בערך 8 דקות לתוכו, כשזו הופכת להיות באמת פוגה, מרש אבל, אבל יוצא דופן. ואי אפשר שלא להיזכר במסמך שבטהובן כתב, מסמך ההתאבדות שלו, כששומעים את הפרק הזה. על מה עובר על הגיבור. בלי ספק כאן הוא כותב את עצמו. קטע הפוגה, או הפוגטו, יותר נכון, מתוך הפרק השני של ההירואיקה. אנא, האזינו לכולו, והיידן באמת נכח בחזרות האלה. מה בדיוק אמר או לא? לא ברור, אבל ה-BBC מנסה להראות לנו, אחרי מחקר מאוד יפה, מה הייתה דעתו של היידן על היצירה ועל בטהובן, ודעתו לפי ה-BBC נשמעת לי די מדויקת מכל מה שאני גם מכיר. אגב, בטהובן עצמו היה סטודנט של היידן, וזה אולי חלק שצריך להבין את הרקע לדיאלוג כאן, איך בטהובן צוחק על הסטודנט שלו, על ריס, ומה היידן עונה. אז כן, דעתו של היידן בתור המשמר הישן, האולד גארד, אבל המורה של בטהובן, ובמובנים רבים בטהובן העריץ את היידן, רק לא אמר את זה כי היה לו אגו נפוח מדי. זה מעניין ובואו נראה. היידן כאילו נכנס כאן, מה שהם מנסים להראות לנו, הוא נכנס באמצע, אחרי הסקרצה. Straight on, let's get to the end. Sir. Sir. Reese, you interfering insect, what? Sir, Herr Haydn is here. Master. Herr Haydn, do come in. We're so pleased to see you. Let us offer some champagne. I hope it is an open rehearsal. Sir, you are welcome. Thank you. Thank you. Oh.
Sir, my student, Reese. He's an idiot. All students are idiots. It's traditional. Shall we sit? Your Highness. Well, I'm looking forward to it very much indeed. How's it going? Splendidly, splendidly. It is a work of quality, Herr Haydn. Sad to say, not the highest. Oh. Unlike your own work, sir, it does not strive for perfection of form. It's all roaring and grunting. But the only thing I could remember striving for is a balance between the emotions and the intellect. The key, as ever, is restraint. I'm not very good at restraint. And we love you for it, Louis. You should go to England. One can earn good money there. Really? I'd like to find a publisher who'd pay me an annual income for life. In return, they'd have the right to put out everything I compose. All I want is financial security so I can work. I think Goethe has this arrangement. And if I'm not mistaken, Handel's London publisher did the same for him. But you're not Goethe, nor are you Handel. And nor will you ever be. How do you know? Because people like that are no longer born. כן, מהפכה רצינית מאוד. בטהובן וההירואיקה שלו. ואחר כך, ברור, מנוגן עוד הפרק האחרון. גם בסרט, אנחנו עוד לפני הפינאלה הגדול והחשוב לא פחות. הפינאלה של היצירה הוא גם אחד מהרגעים המכוננים ביותר של בטהובן. בטהובן מרחיב פה את הדבר הזה. בסימפוניה התשיעית ראינו פינאלה שהוא החלק הכי חשוב ביצירה בסימפוניה. כאן זה עדיין לא הכי חשוב. הוא משקל נגד חזק לפרק הראשון, אבל פינאלה של סימפוניה בדרך כלל הוא לא כל כך מסיבי ולא כל כך כבד. במקרה הזה, פרק מאוד מורכב, שוב, מורכב באופן אחר. בטהובן לוקח פה עוד פעם משהו שהוא מביא מהברוק, מביא מבח, מביא מהנדל, את הרעיון של קו בס, משהו שהיה בברוק, בשקון, בפסקליה, בצורות כאלה. קו בס אחד בלבד, ומבסס על קו הבס הזה את כל הפרק בנושא ווריאציות בעצם, יותר מ10 וריאציות כאלה, שהוא עושה כאן 2 מתוכם, עוד פעם, הם פוגטו. דבר מאוד מאוד מורכב, וכל הסיפור, שוב, במי במול, על הקו האולי מצחיק הזה. באמת, בטהובן בכוונה, שוב, לדעתי, עם ההומור הבטהובני האופייני הזה, מלחין קו שהוא פשוט די מצחיקי. זה הקו שלו. לא נשמע מי יודע מה מבטיח. אוקיי. אז בואו נראה מה בטהובן עושה מזה. אז ברור, אנחנו מתחילים לא בקו הזה, זה הנושא הראשון. אנחנו מתחילים כמו בפינאלה של התשיעית, בהרעשת עולם. שוב, זה הפרוטוטייפ. פה הרעשת עולם הזאת קורית פעם ראשונה, הפעם הבאה שזה יקרה אחר כך. עוד מעט, בתשיעית. בינתיים אנחנו מתחילים ברעש הזה, והווריאציה הראשונה מתחילה, ואני ביחד איתכם אעקוב כל פעם אחרי הווריאציות, מפעם לפעם אני גם מנגן את הדבר המצחיק הזה, ושנראה איך זה כל פעם בעצם, זה הקו, הכל על זה. נתחיל. פרק אחרון, הירואיקה. פעם ראשונה, הקו. סינקופיישן. הקצב מתעתע מעט. אמרנו, בטהובן אוהב את זה. שוב, מתעתע. וריאציה ראשונה, שימו לב, הבאס ממשיך. אותו קו.
כל וריאציה יותר יפה מרעותה, ואחר כך כל וריאציה יותר מעניינת מרעותה. וריאציה הבאה מתחילה עכשיו, שימו לב, ברור, עכשיו. ואנחנו עדיין על אותו קו, נכון? ברור לנו, אותו קו. ושימו לב, אנחנו מתקרבים לווריאציה השלישית. היא אחת מהידועות ביותר כשרוצים לפזם את הפרק, בדרך כלל מפזמים את זה, פה אנחנו כבר נזהה, זו המלודיה. אבל זה על אותו קו בס, נכון? ועכשיו, המתח עולה, הגרסה הבאה, מתחילים להתחכם כבר. זה לא רק שקון או פסקליה, זה גם פוגה. פוגה, בבקשה, פוגטו. פה בטהובן באמת כבר מפגין מיומנות קיצונית של קונטרפונקט. פשוט מדהים. זו פוגה, פוגטו נהדר. ועברנו לווריאציה 5, עוד אחת ידועה מאוד. אותו קו בס, אותו דבר. ווריאציה שישית, שימו לב באיזה מעבר יפה אנחנו מגיעים לווריאציה הבאה. וריאציה במינור, אבל ברור, אותו קו בס. הווריאציה הבאה, שימו לב, ואנחנו מהר נגיע לווריאציה השמינית שהיא פוגה נוספת, עוד פוגטו בפרק הזה, פוגטו שונה מהקודם, פשוט בטהובן לא מפסיק. שימו לב, זה מגיע עכשיו. והווריאציה הבאה, התשיעית, וריאציה איטית. אני עוצר ובואו נראה את הסוף בביצוע של גרדינר, של ה-BBC,
המסקנה של הסרט, יחד עם היידן, מה הוא אומר על זה, מה בטהובן עושה עם המנוסקריפט, רמז, בסופו של דבר, יש לנו הרי את התווים של ההירואיקה בכתב ידו של בטהובן, השער נראה ככה, פה הוא קרא את שמו של נפוליאון, כשהוא הבין שמה שנפוליאון הכריז על עצמו קיסר. דיקטטורה לא הייתה מה שבטהובן בכלל סיפה מנפוליאון. הוא באמת חשב שנפוליאון יהיה המשחרר הגדול. זה לא קרה. אז הוא קרא בזעם את התווים. זו הסצנה, על זה אנחנו מדברים בהקלטה הנהדרת הזאת, שהם באמת מתאמצים כל כך, הם מנגנים את זה נהדר. ההקלטה הזאת חיה ורואים אותם איך הם קוראים את המיתרים על כלי הנגינה. עד כדי כך הם מנגנים את זה נפלא. בואו נראה את הסצנה המסיימת מהרגע שהפסקנו במוזיקה. What do you say, Herr Haydn? Very long, very tiring. Unusual, though, wasn't it? Unusual. He's done something no other composer has attempted. He's placed himself at the center of his work. He gives us a glimpse into his soul. I expect that's why it's so noisy. But it is quite new. The artist as hero. Quite new. Everything is different from today. Excuse me, sir. There's Menzel. I'll just say hello. הוא לא שומע. פשוט לא שומע. I beg your pardon. I said, what will you have, sir? עוד וריאציה. אנחנו כבר מבינים את המבנה. נוגן נפלא פה. Menzel's just back from his club. There's news from Paris. What news? Bonaparte's just made himself emperor. Emperor? Yes. He's had a coronation and everything. He's no longer first consul. He's an emperor. Just like all the others. Eat your fish, please. ותכף מתפוצץ לנו עוד פעם כמו הפתיחה, מגיע לנו הפיצוץ הזה שוב. תראו איך הם מתאמצים, מנגנים את זה על כלי התקופה, כל כך חזק, קוראים את המיתרים, נהדר.
Thank you. תודה רבה לכם גם. ממליץ מאוד לצפות בסרט הירואיקה של ה-BBC, זמין ביוטיוב, פשוט לחפש הירואיקה BBC. תודה לכם על הצפייה או ההאזנה. אז מאחר ואנחנו מאוד אוהבים את בטהובן ורוצים להעמיק, תרשו לי להמליץ לכם על הקורס בטהובן, העוצמה והיופי. זה קורס דיגיטלי מאוד מאוד מעמיק על המלחין, על יצירותיו, עם המון תוכן. יותר מ-20 שעות של תוכן מחכות לכם בקורס הזה. תחילת הדרך למעלה, הירואיקה, התקופה השנייה, התקופה השלישית, הסימפוניה התשיעית חלק א', הסימפוניה התשיעית חלק ב', זה ניתוח מוזיקלי מלא של היצירה, לא כמו הרצאה של היום. תכנים נוספים, הקונצ'רטי לפסנתר, הקונצ'רטו הרביעי לפסנתר, הסימפוניה החמישית, כשהיידן פגש את בטהובן, הסונטות לפסנתר א' וב', הקונצ'רטו הרומנטי לפסנתר שומן וגריג, וגם חוץ ממה שכבר יש כאן, אני מוסיף ממש היום עוד 3 הרצאות על ברהמס שקשורות לזה, ועוד 2 על בטהובן שעדיין לא נכנסו לקורס, אבל כאמור, אני משדרג את זה כל הזמן ככל שאני עצמי מעביר עוד תוכן. אז יש פה המון מה לראות. ובנוסף, לא פחות חשוב, בונוסים, הסרט הדוקומנטרי המעולה, Beethoven's Hair, שערו של בטהובן, קצת קשה להשגה, מרתק על מה בדיוק גרם לחרשותו של בטהובן ולמותו. מחקר מאוד מאוד מעניין, אני לא אעשה ספוילרים, שווה צפייה. ה-BBC, ההירואיקה, גם הפקה נהדרת, שווה מאוד צפייה. לא דוקומנטרי, אבל נפלא בלי קשר. קופינג בטהובן, זה הסרט שהיה בהרצאה שראינו עכשיו. קישור לקורס מופיע לפניכם עכשיו על המסך, וגם בתיאור של הסרטון ביוטיוב יש לינק עם קופון להנחה משמעותית עבור צופי הערוץ בלבד, ושיעור או 2 פתוחים לצפייה בחינם. התמיכה שלכם כמובן מאוד מאוד עוזרת, זכרו לעשות סאבסקרייב, עשו לייק, וכך תדעו מתי עולים פרקים חדשים. אנחנו נתראה בשבוע הבא.